שנת 2012, הפועל נגד מכבי, מתן נאור, האיש שכבר ידע לנצח את מכבי תל אביב, לא ישחק הערב, אבל הפועל תל אביב מגיע עם קהל אוהדים שחיכה כל כך הרבה זמן כדי לעשות, לנסות, לעקוץ את מכבי תל אביב כאן. שטיץ' שם רוצה את הכדור, אלן מחליט להיכנס, מלקום תומאס מוריד אותו, עוד טריקה אחת, הכדור הזה קצר, עוד כדור חוזר אחד. נעצר את המתפרצת. אוחיון. דיוויד סמית חופשי, הוא בכושר סי דיוויד סמית, ואת זה יודעים בהפועל שאסור להשאיר אותו שנייה. 9-2, תימור מצליח עכשיו, אליהו לא חוטף כדור, חסר עכשיו בהגנה, מחליט להיכנס על כל ההגנה עם הרבה אומץ. הפועל עכשיו עם דמונטס סטיט, מרחוק מהכדור הזה נכנס להתקפה עכשיו סטיט, שולח את הכדור שלו, זהו איתן, חזרה לסטיט, מנסה שוב להיכנס. בינתיים כל פעם שהפועל נכנסת, רק דברים טובים קורים לה מתחת לסל של מכבי. איזה קצב טוב יש לנו למשחק הזה. לוגן עכשיו מנסה להיכנס עם זה עד הסוף, והנה הנקודות שלו. דיוויד לוגן סל ראשון. השאיר לכאן את ליאור אליהו לסל, ואז הוא עוצר לג'אמפ שוט. מצד שני קשה לו גם לשמור על ליאור אליהו, כמו שאתם רואים. אליהו מסובב אותו בלי בעיה. הפועל ביתרון, 28, מת לי עכשיו לשלשה. לא נכנסת, אבל יוגב אוחיון מצליח לתקן אותו. ושחקנים נמוכים קולים בקלות מתחת לסל של מכבי. יוגב אוחיון לשלוש, נכנס לו! שלשה חופשית, מחזיר את היתרון למכבי. מכבי מצליחה לקרוא את זה יפה. אליהו יעניש בצד השני, לא מצליח. לנצברג לכדור חוזר. עוד ניסיון אחד שלו, וזה נכנס לו. 10 ראשון ההתקפה, אוחיון. פניני. מנסה להיכנס, מרים אותו, כדור טוב כפנינים, למלקום תומאס, הכל הולך למכבי עכשיו. אוחיון, דיוויד סמית. יש לו נקודות וגם עבירה. לוגן, הולך עכשיו עם שון ג'יימס. אין לו בעיות בגבעים האלה לשון ג'יימס הערב. יופי של תנועת לואו פוסט. יהיה זמן לעוד כדור אחד של מכבי, סטיט חותך את ההגנה מאחור, משיג נקודות ועבירה, מי עשה? נכון, גיא פניני. אני חושב שכל שלושת המחזורים האחרונים הוא לא עשה נקודה, אולי שתי נקודות. הנה. בצד השני, דיוויד סמית מראה איך עושים את זה נכון. לליאור אליהו, איזה אסיסט של יוגב אוחיון. תורון מספרי בהתקפה הזו של הפועל, אבל המסירה רעה. ועכשיו אליהו לשואו טיים, בום! איזו החלטה של איתן וליאור שלא חזר להגנה, קיבל את הכדור כציפור. סטיט, יש לו את איתן בכנף אחת, אלן בצד השני. נחסם שם מלקום תומאס גבוה כדי להוריד את הכדור הזה. לוגן ברחוק, עבירה. אוחיון מחליק שם, פניני מגיע ראשון. וגם יוגב אוחיון, והעסק הזה מתחמם. הייתה עבירה קצת מסוכנת. לא עבירה, עבירה מלוכלכת שלו מאחור, יש כבר לא היה לו שום סיכוי להגיע לכדור, ועל זה הוא כועס. פניני. מלקום תומאס. זהו, מסתיים לו הדרבי הראשון של העונה, והדרבי הזה, גבירותיי ורבותיי, הדרבי הזה צהוב. 91, מכבי, 72, הפועל.